אז שלום חברים שלי, שלום חברים, אני נמר, ואם תרצו ושימו לייק ותשימו לייק וסאב, אני אשתלט על הערוץ של הצ'יקלופ הזה עם הקוקיות שנל זופקום, אני כמעט מתעלקת עליו כל יום. אל תיגע בי, אני ארביץ לך נדרת שמותי החוצלם בו סקיבי טוילט. אז כן חברים שלי, וואו, איזה סיר שמת לי אלוהים לשמור את חיו, איזה סיר פרו. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need like I need you now? If you move, but I want go crazy. only got to איך קוראים לך? איגו, אני איגו, אני איגו. חברים, שימו לייק בטאפ בשביל עוד סרטונים כאלה מצחיקים. אני היריבה של בילה, שימו לי לייק וסאב עכשיו.